שיט. אתה שם גז, אני מקווה שהוא ישן, אתה שם גז, לוקח ימינה, כי פה אין רמזורים. מה זה? אין ימינה פה. שמאלה. לא נכון. טוב, תהיה מוכן. יאללה, תשלמו כבר את הכסף. לא נצלם בסוף. תנה. כל זה לא היה קורה, לא היית מאבד את הכרטיס, דניאל, זה גאון. תהיה מוכן לשבור שמאלה מהר ותן גז. אין שמאלה. שמאלה, מה אין שמאלה? אז ישר לבניין, תכנס בבניין. אי אפשר עכשיו, חכה, הוא לא מרחת הכרטיס אפילו. הנה, נו, סע. חכה, תקשיב לי, שתוק. סמוך עליי, ראיתי, ספרתי את זה. עומדים להתאפס, יאללה. איזה אדרנלין. עצור, מה עצור? סע! אתה מעבר אותו, סע! מה אתה חושב ש... מה אתה מבאס? די, לא נכון! הוא אחרינו באופניים. לא רואים כלום, עצור שנייה. הוא אחרינו, תעצור שנייה, לא רואים כלום. וואו. אני אדקתי אורות, הכל בסדר, אמיר, יש לי כזה. יואו, כל הרגליים שלי רועדות. טוב, נדב, אתה יכול עכשיו להזמין אותנו עם ה-50 שקל האלה. טמבל, באמת. לא רואים כלום. לתעד את הדאגה שלו. איזה אדרנלין, יואו. כן, אני אוויר. וואו, היה שווה לך. נדב, איך ענק, אחי. ענק. היה מדהים. עשיתם לי את הערב ואת השבוע. טירוף, אחי. דניאל, איך היה, דניאל? נראה לי מצלמות, יש מצלמות, יא בן זונה. איזה מצלמה. וואי, אתה יודע, מצלמות, לנו לא אכפת, היחיד שידפק זה הוא. אבא שלו יקבל דוח על זה. וואי, איזה חוויה הרווחנו, יאללה. לא עובד פה. יעקב, איך היה, יעקב? היה מדהים. אני גמרתי באיזשהו שלב. איך אתה צרחת לי, יא בן זונה? אמרתי לך, לנו עוד לענות. זה אחי, כי אתה לא נוסע, הוא כאילו בפנן שלו עם ניוטרל, מה קרה? הרגשתי כמו ב-GTA עכשיו, באמת. לא יודע איזה גז הוא דפק. כן, מה, כמו צלחי? כי אתה הבנת אותי! אני לוחץ על גז! יא בן זונה! הנה זה הוא, סתם. דניאל, נהנית? סתום את הפה, נראה לי יש לנו מצלמות, אני אומר לך. נהנית אבל או לא? אני חייב, כדי שהחום... סגור את החלון, שהחום יבוא לפה. מה נהניתי? לך תזדיין, יום. נהנית או לא? לא נהניתי. למה? כי רדו לי הביצים. אף פעם לא עשה איזה עבירה. או, נדב העבריין. יש שם מצלמות בטוח 100%. וואי, זו הייתה חוויה. אבל הוא נראה לי ישן, הוא בכלל לא ראה. הוא ישן. מה אתה חושב? תסתכל לי את האורות, לא? תסתכל לי את האורות? הוא יעמוד ויסתכל על כל מכונית. טוב, זה היה מענה.